עדנוש. את אחת הקופאיות? לא. הנה, אני עושה סמויה כמוני. אני בתוך תוכי, אני עושה סמויה. אבל אף אחד לא מבין. נכון לגשר? בסוש. קין, איך קוראים לו קין? חבר שלנו. קין והבל, איך קוראים? באמת? יואו, תודה. אתה אחד החברים לא? איפה זה היה אצלו? חפש שם בקופסאות שלו. אוש. אוש. מה? אמא, מה את רוצה? אמא. את משוגעת. מה קורה בזה? איזה בנה כל כך יפה. אני והיא כל היום ביחד. אוכלות, שותות, משחקות. היא אחת הבנה מתנועה. היו. שם זה כל החננות. שתיכן זמרות שונות לגמרי. שמרו עליה שאני לא אמור טוב. זרזוז. היוש, טפטוש, טפטוש, היוש. מה קורה בזה? אין לך חוש הומור. אין לך חוש הומור. תפקי, את עצובה, את עצובה. בבננה? הוא אכל לך את הבננה. אתה נותן בננוש. הרגת את בננה. אמא. חברות מהידים. ברגעים קשים, היא הייתה איתי. בזמן שאתם הלכתם למסעדה, גם חוגרת. צוחק. טעים לך? היא הייתה אחת הבנות נועה. הנה בנן. היא חיה אותי. איך מרי. די, לא בא לי קשר. איך? זה פלטה. זה פלטה של הזקנה. מה זה מסמה? פלטה. קרפקה.